בבקשה. תודה, אמא, זה מירב. אחי. ותיאבון. מה, לא סיפרתי לכם מה קרה אתמול. אתמול הייתי אצל איילת. התחלתי ללטף את לופו, החתול שלה. סיפרתי לכם עליו. יצאו לי לנטף אותו, פתאום מתחיל, אני שומע כזה... ואני מלטף, לא, זה לא מוזר, זה ידוע. חתולים מגרגרים שמלטפים אותם. כן, אם זה היה ידוע, לא הייתי לוקח אותו לרופא. אתה לקחת אותו לרופא כי הוא גרגר? לא, דניאל, אתה פשוט משהו. נכון? איזה קול אני. אה? לא נלחצתי, אמרתי לה, הכל בסדר, אלת, אני אקח אותו, אל תדאגי, מה? אבל מה, ידעתם שלא לוקחים חתול לרופא רגיל? שהוא לא מטפל בהם. אני רופאה, בעצמי, אני יודעת את זה, כן. כן, יש להם מקום מיוחד משל עצמם, בית רינר. בקיצור... איך קורה, מה הבא? בית רינר, בית רינר. מקום יפה, האמת. מקום יפה, די מרשים. קיצור, אני מחכה שם שעה בבית רינר הזה, כן, אין לי כוח.